ועכשיו רבי נחמן יבאר את המשך העניין של התהוות הזמן על ידי חסדים של האמת, וזה ממשיך ככה. כי בעצם עכשיו הוא הולך לבאר את התהליך שמתרחש כאשר הכבד פה אוסף את החסדים של האמת ומביא אותם לאיש חסד האמת כדי להוות את הזמן. ויש הר, ועל ההר עומד אבן, ומן האבן יוצא מעיין. רבי נחמן אומר, תדע לך, יש איזה הר גדול, בראש ההר יש אבן, ומהאבן הזאת יוצא מעיין. אז כבר אנחנו נסביר, לפני שנסביר את הפנימי, קודם כל נסביר יותר עומק בחיצוני, תכף רבי נחמן מבאר שהמעיין נמצא מחוץ לזמן. רבי נחמן אומר, ולזמן אין, ולמעיין אין זמן. שהמעיין עצמו אין לו בכלל, וזה המעיין אין לו זמן, כי זה המעיין אינו בתוך הזמן כלל. רבי נחמן תכף אומר שהמעיין נמצא מחוץ לזמן. אז אם המעיין נמצא מחוץ לזמן, זאת אומרת שגם האבן שממנה יוצא המעיין, גם היא מחוץ לזמן. וזה עובד ככה, יש הר. עכשיו, ההר עצמו, איפה הוא נמצא? אז אפשר לומר, יש פה כמה אפשרות. אפשרות אחת אפשר לומר שהוא כולו נמצא מחוץ לזמן, ואפשרות שנייה לומר שההר נמצא ראשו תחתיתו בתוך הזמן וראשו מעל הזמן. בין כך ובין כך, הר פירושו שכל מאוד גדול. רבי נחמן מביא את זה בכמה מקומות בליקוטי מוהר"ן. ההר הגדול, הר גדול הכוונה שכל. עכשיו, ההר פה, הר זה בעצם הנמשל של ההר, הכוונה אלוהים. הר, כוונה משהו מאוד ענק, מאוד גדול, הר. ועל ההר עומד אבן. מה זה אבן? אבן, רבי נחמן מבאר, אבן זה אב ובן כאחד. כאשר האב מחובר לבן, מה זה אב מחובר לבן? כאשר הבן יודע שהוא בכלל האב, כי הבן מלך, אבא שלו אמר לו תהיה מלך. אבל הוא אמר, אני לא מלך, אני בגלות. זה אומר שהבן לא מחובר לאב, כי הבן מלך לא יודע שהוא מלך. אבל ברגע שהבן יודע שהוא מלך, אז הוא בעצם נקרא אב ובן כאחד. למה אב ובן כאחד? כי המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. גם הוא מלך וגם הבן שלו מלך, בשני מלכים ורק כל אחד מהם מלך, בו זמנית. הרעיון אבן, הכוונה שהבריאה מחוברת לפני הבריאה. זאת אומרת, אם הבריאה שהיא הבן, היא מחוברת לפני הבריאה, שזה האב, זה נקרא אבן. בכל מקרה שלנו הר, שזה הכוונה אין סוף, ועל ההר הזה עומד אבן. אבן זה הבחינה של האב ובן כאחד, שזה הבחינה של החיבור של הבריאה לפני הבריאה. ומן האבן יוצא מעיין. מה זה מעיין? מעיין הכוונה ההימשכות של השפע, ההימשכות של העולם, בריאת העולם וכו' וכו'. מה שיש מעל הזמן, שממנו נמשך הזמן, זה נקרא מעיין. רבי נחמן מבאר בליקוטי מוהר"ן, ומעיין בבית אדוני יצא. רבי נחמן אומר שהתורה יוצאת מתוך התפילה. זאת אומרת, הרעיון, ורבי נחמן גם כותב שהמעיין, אחרי שהוא מתחיל לצאת, הוא מתחיל להתרחב למעיינות ולנחלים, עד שהוא מתפשט וממלא את כל העולם. זאת אומרת, זה מעיין, יש לנו כאילו הר גדול שזה אין סוף, שיש עליו אבן, שזה בעצם הנושא של אב ובן כאחד, החיבור של הבריאה לפני הבריאה, ומתוך זה יוצא מעיין, הכוונה מתחיל לצאת שפע, מתחיל להתהוות הרצון של הבורא, וזה עדיין, יש את הבחינה של מעל הזמן, וממנה עכשיו מתחיל לצאת כל השפע לעולם, מתחיל לצאת הזמן וכו' וכו'. וכל דבר, אוקיי, זה דבר אחד. על מה דיברנו עכשיו בעצם? עכשיו דיברנו על ההר, על האבן ועל המעיין. שלושתם, לפי הפרוטוקול, נמצאים מחוץ לזמן, שזה נקרא סובב כל עלמין. יש לנו שתי בחינות, יש לנו ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. זה עובד ככה, טוב, וניתן אחר להסביר. וכל דבר, אוקיי, יש לנו בחינה אחת שהיא מחוץ לזמן. עכשיו יש לנו בחינה נוספת, וכל דבר יש לו לב, וגם העולם בכללו יש לו לב. רבי נחמן אומר, כל דבר יש לו לב, גם לעולם יש לב. וזה הלב של העולם, הוא קומה שלמה, עם פנים, ידיים ורגליים, אבל הציפורת של הרגל של אותו הלב של העולם הוא מלובב יותר מלב של אחר. וזה, זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך שלכל העולם כולו,
לכל העולם זה לא כוונה כדור הארץ, לכל העולם כוונה לכל המקום ולכל הזמן יש לב, והלב מחיה את, את העולם ואת המקום ואת הזמן, יש להם לב. ורבי נחמן אומר, תדע לך שהלב הזה זה לא סתם איזה נקודה קטנה, הלב הזה זה נקודה מאוד מאוד גדולה, מאוד גדולה, קומה שלמה, פנים, ידיים ורגליים, לא תחשוב שזה נקודה קטנה שמחיה את העולם. יש שם ממש קומה שלמה, פנים, ידיים ורגליים. ורבי נחמן אומר, תדע לך שאפילו הציפורן של אותו הלב, הוא מלובד יותר מלב של אחר. רבי נחמן אומר, תדע לך שבלב של העולם, בנקודת הלב של העולם, אפילו הציפורן שם יותר גדולה מכל דבר אחר. תכף נסביר פה את כל העניין. עכשיו נוסיף עוד משפט לגבי האינטראקציה בין ההר לבין הלב. וזה ההר עם האבן והמעיין הנעל עומד בקצה אחד של העולם, וזה הלב של העולם עומד בקצה אחר של העולם. רבי נחמן אומר, בצד אחד יש את ההר ואת האבן ואת המעיין, בצד השני יש את בקצה השני. מה זה אומר בקצה השני? בנקודה הכי רחוקה, למרות שתזכרו, הנקודה הכי רחוקה זה בעצם חוזר לנקודת התחלה, כי אם אנחנו נלך עד לסוף, אנחנו בסוף נגיע לאותו נקודה, שזה כבר עניין אחר, ותכף גם נסביר איך זה מתחבר. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, תדע לך, ההר והאבן והמעיין עומדים בקצה אחד, והלב עומד בקצה השני. תכף נסביר את הנמשל של הדבר. וזה הלב הנעל, הלב של העולם, עומד כנגד המעיין הנעל. זאת אומרת, הוא לא סתם עומד שם, הוא כאילו עומד לכיוון של כאילו הוא עומד, מסתכל לתוך הכיוון של ההר, אבן ומעיין שנמצא מחוץ לזמן, וכוסף ומשתוקק תמיד, וכוסף ומשתוקק תמיד, מאוד מאוד, לבוא אל אותו המעיין. זאת אומרת, כל מה שהלב הזה רוצה, זה להגיע לאותו מעין שנמצא מחוץ לזמן ומחוץ למקום לפני הבריאה. בהשתוקקות גדול מאוד מאוד וצועק מאוד לבוא אל אותו המעין. שימו לב. וכוסף ומשתוקק תמיד מאוד מאוד. בהשתוקקות גדול מאוד וצועק מאוד לבוא אל אותו המעין. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, הלב הזה של העולם, כל מה שהוא רוצה זה להגיע אל ההר, האבן, האבן והמעיין שנמצאים מחוץ לזמן. וגם זה המעיין משתוקק אליו. רבי נחמן אומר, תדע לך, גם המעיין, גם הוא רוצה להגיע אל האבן, או רוצה גם המעיין רוצה שהלב יבוא אליו, או לבוא אל הלב, זה לא משנה. אבל רבי נחמן, שימו לב שמה, משתוקק. לא אמר משתוקק, מאוד גדול, צועק וכו' וכו', משתוקק, זאת אומרת, ועכשיו נסביר פה את הנמשל של העניין. בעיקרון, יש לנו שתי בחינות. יש לנו דבר שנקרא ממלא כל עלמין, ודבר שנקרא סובב כל עלמין. מה זאת אומרת? יש לנו שלוש בחינות, אמרתי שתיים, עכשיו אני אומר שלוש. יש לנו איך זה עובד. לפני הבריאה, היה ישות, הייתה ישות אחת, בסדר? זאת אומרת, בפרספקטיבה של לפני הבריאה, הייתה ישות אחת. עכשיו, בפרספקטיבה שלנו יש שלוש ישויות. יש, עכשיו, ואז אלוהים צמצם את עצמו, עשה חלל פנוי, ובתוך החלל הפנוי עשה את העולם. עכשיו, כמה ישויות יש לנו? יש לנו שלוש ישויות. למה שלוש? כי יש לנו את אלוהים שהוא סובב כל עלמין, זאת אומרת שהוא מקיף את העולם, אלוהים מקיף את העולם, כן, שהוא עדיין אין סוף כמו לפני הבריאה, שזה בעצם ההר, האבן, אב ובן כאחד, הבחינה של לפני הבריאה, והמעיין. דרך אגב, מה זאת אומרת, אם זה אבן, למה זה לפני הבריאה? זה לפני ואחרי הבריאה, אבן זה גם וגם. הכוונה היא שלפני, מהפרספקטיבה שלפני הבריאה, מצד האמת, גם לפני הבריאה, הבריאה הייתה קיימת. אלא מה? שאז היא הייתה כישות אחת עם לפני הבריאה. ולכן אבן, שבעצם במילה אבן כלול גם הבריאה, אבל כאשר המחד זה נקרא לפני הבריאה. כי גם לפני הבריאה, הבריאה הייתה קיימת. אלא ששם זה היה כאבן, שם זה היה ישות אחת, ופה זה לא ישות אחת. פה זה נפרד, אבל הבריאה עצמה הייתה קיימת גם לפני הבריאה. בכל מקרה, יש לנו את הסובב כל עלמין, שזה ההר, האבן והמעיין.
והמעיין עכשיו משפיע שפע לתוך החלל הפנוי, שזה בעצם הישות השנייה, שזה בעצם הנפרדות שלנו, ויש בחינה שלישית, שהבחינה שלישית נקראת ממלא כל עלמין. ממלא כל עלמין, הכוונה מה שמחיה את הנפרדות. זאת אומרת, יש לנו את, את האינסוף כל לפני הבריאה, שבו אין שום שינוי, נשאר איך שהוא. ועכשיו, בתוך החלל הפנוי, יש לנו שתי בחינות. יש לנו בחינה אחת של החלל הפנוי, שזה בעצם הנפרדות של העולם. העולם, המקום, הזמן, זה נקרא החלל הפנוי. ויש לנו גם את הבחינה של ממלא כל עלמין. ממלא כל עלמין, הכוונה מה שמחיה את העולם, מה שמחיה את הנפרדות. עכשיו, מה מחיה את הנפרדות? בחינת האין סוף, שמחוץ לעולם, באין סוף, במסובב כל עלמין, היא מחיה את העולם, זה נקרא הלב של העולם. רבי נחמן אומר, זה הלב של העולם. רבי נחמן אומר, אמצעות הדעלמא היכא, איפה אמצע העולם? רבי נחמן אומר, כל מקום זה אמצע העולם. מה זאת אומרת כל מקום זה אמצע העולם? כי האור אין סוף הוא מחיה את העולם. זאת אומרת, אני רוצה להסביר את עניין עוד פעם. יש לנו, ועכשיו, ומה קורה? הלב של העולם, מה הוא רוצה? להיכלל בהר, באבן ובמעיין שנמצאים בחוץ לזמן. מה כוונת העניין? הכוונה היא מאוד פשוטה. יש לנו את הסובב כל, יש לנו את הסובב כל עלמין, שזה בעצם מה שנמצא, זה בעצם מה שנקרא האין סוף, מה שנמצא מחוץ לחלל הפנוי כמו לפני הבריאה. ובתוך החלל הפנוי יש לנו הרבה שתי ישות. יש לנו את הישות של העולם הנפרדות, של הזמן במקום, ויש לנו את הלב, שזה נקרא העולם, ויש לנו גם את הלב של העולם. הלב של העולם, הכוונה האין סוף, שמצומצם לתוך העולם. זה נקרא הלב של העולם, שהוא מחיה בעצם את העולם. עכשיו, הלב וההר נמצאים בשתי הנקודות הרחוקות ביותר. למה בשתי הנקודות הרחוקות ביותר? כי ההר והאבן והמעיה נמצאים בכלל מחוץ לזמן. אין בכלל לפני הבריאה, מחוץ לזמן, לפני הבריאה, סובב כל עלמין, אין סוף כמו לפני הבריאה, אין... כי באין סוף, בסובב כל עלמין, אין שינוי בנפנה לאחרי הבריאה. זה נמצא בקצה השני. עכשיו, הלב של העולם הוא בשיא הצמצום. כי אם סובב כל עלמין זה האין סוף הכי גדול, אז הממלא כל עלמין הוא האין סוף הכי קטן. כי הוא הצמצום של הצמצום של הצמצום. זה כאילו כלום. זה כמו שנגיד הכל וכלום. אז מצד הכל זה הכי גדול, זה סובב כל עלמין, הכל. הוא מקיף את העולם. אם החלל הפנוי שלנו זה המקום, והמקום הוא אינסופי, אז הוא, האינסוף יותר גדול מהמקום האינסופי. הוא יותר גדול מהזמן האינסופי. הסובב כל עלמין הוא אינסופי. הוא יותר גדול מהמקום והזמן שהם אינסופיים. ומה זה ממלא כל עלמין? זה הניגוד שלו, הקונטרסט שלו. מה הקונטרסט של הכל? הקונטרסט של הכל זה הכלום. הכלום פירושו הצמצום הכי קטן בעולם, שהוא מחיה את המקום והזמן. ולכן הם נמצאים בשני הקצוות הכי גדולים, כי הוא נמצא בשיא האינסוף, והנקודה של הממלא כל עלמין היא בעצם הלב של העולם, היא בשיא הצמצום. אתה רבי נחמן אומר, תדע לך שזה לא סתם לב קטן, אל תחשוב שזה זה לב קטן. תדע לך שהלב הזה הוא קומה שלמה. יש לו פנים, ידיים, רגליים, זאת אומרת, זה עולם שלם. הכלום הזה שמחיה את העולם, זה עולם שלם, פנים, ידיים, רגליים וכולי וכולי, ולא רק זה, שאפילו הציפורת של הרגל, זאת אומרת, הציפורת של הרגל, הכוונה דרגה נמוכה ביותר בתוך הלב של העולם, יותר גדולה מהלב שלך. זאת אומרת, שתבין שמצד האחדות של המציאות, שמחיה את המציאות, אז הדרגה הנמוכה ביותר, היא יותר מלובבת, יותר גדולה מאשר הלב של הנפרדות. זאת אומרת, רבי נחמן, לא ניכנס פה עכשיו מה זה ציפורת, מה זה רגל, אבל הרעיון שתבין שיש שם מערכת שלמה, הכלום הזה, שמחיה את העולם. כי מה מחיה את העולם? כלום. איך נוצר העולם? מכלום. יש מאין? מכלום. מפץ גדול, מכלום. מי העולם? רבי נחמן אומר, תדע לך שיש מערכת שלמה שנמצאת בתוך הלב של העולם. למרות שזה כלום, אבל זה מערכת שלמה, שאפילו הנקודה הכי נמוכה שם היא הרבה יותר חשובה מהדבר החשוב, הכי חשוב בתוך עולם של הנפרדות.